שלום, תודה שחזרתם אליי. אנחנו ממשיכים לפתור תרגילים, והפעם תרגיל חינוכי. מה זה תרגיל חינוכי? מיד נראה. בואו נתחיל. כהרגלנו, נתחיל במשפטים שכבר ראינו. יש ליבים מרחב וקטורי ממימד N, מעל שדה F, מה זה אומר? כל יותר מ-N תלויים לינארית, פחות מ-N לא פורסים. N בתל בסיס, N פורסים בסיס. W טת מרחב, מימדו קטן או שווה מהמימד של המרחב כולו. ושוויון, אם ורק אם, המרחבים שווים. ומשפט המימדים הראשון, שאומר שהמימד של הראשון, ועוד, של הסכום, סליחה, שווה למימד הראשון, ועוד מימד השני, פחות מימד החיתוך. עכשיו, בואו נראה מה זה תרגיל חינוכי. מטריצה אחת, הנה למשל הדוגמנית, פנים רבות לה. אה, מה זה אומר? אתם תראו פה עכשיו איך אני לוקחת מטריצה אחת ושואלת עליה. הרבה מאוד שאלות שונות. למרות שזו אותה מטריצה, כל שאלה, התשובה שלה ניתנת על ידי ביצוע חישוב קצת אחר. ומאוד יהיה חשוב לא לבלבל ביניהם. אז אנחנו אומנם לא ניקח את הדוגמנית, אבל ניקח מישהי שדי דומה לה. אחותה, לא נראה לי, הם לא חיים באותו עולם. זו מטריצה שלוש על ארבע, הנה הדוגמנית מסתתרת פה ברגע שהוספנו עוד עמודה, זהו. קיבלנו מטריצה אחרת לגמרי, אבל איתה אנחנו נענה על השאלות שלנו. בואו נראה מה אני שואלת, ובכל הסעיפים, כל הזמן, תהיה אותה מטריצה. אז בואו נתחיל. בסעיף הראשון, מצאו בסיס ומימד למרחב השורות של A. הנה A, ואני רוצה בסיס ומימד למרחב השורות. מה אנחנו עושים? הנה הפתרון. השורות כבר פורסות את מרחב השורות. זוכרים? מרחב השורות של A זה המרחב הנפרס על ידי שורות A. קבוצה פורסת כבר יש לי, 1, 2, 3, 1, 4, 5, 6, 1 וכן הלאה. אז מה אנחנו עושים כדי למצוא בסיס? מדרגים. שימו לב, לא דירגתי לקנונית, כי כרגע זה לא רלוונטי. אז אחרי הדירוג אני מקבלת שתי שורות שונות מ-0, ולכן בסיס למרחב השורות זה 1, 2, 3, 1, 0, מינוס 3, מינוס 6, מינוס 3, וקיבלנו שהמימד הוא שתיים, למה? בבסיס יש לי שניים. ושימו לב, זהו תת מרחב של R4. בהיותו תת מרחב של R4, לכתוב שורות, לכתוב עמודות, זה לא משנה. כל עוד שומרים על חוקי הכתיבה. אז הנה, עשיתי את החשבון בשורות, וכתבתי את התשובה בעמודות, זה בסדר גמור. והמימד כמובן יצא שתיים. עכשיו, שוב ניקח את אותה מטריצה A, והפעם נשאל שאלה אחרת. מה אנחנו שואלים הפעם? הפעם רוצים בסיס ומימד למרחב העמודות של A. אהה, בואו נראה מה עושים עכשיו. מרחב העמודות של A נפרס על ידי עמודות A, ככה זה מוגדר. ושימו לב שמרחב העמודות יהיה בכלל תת מרחב של R3. 1, 4, 7 זו עמודה, 2, 5, 8 זו עמודה. ומה אנחנו עושים הפעם? אנחנו צריכים לדרג את המשוחלפת. זוכרים? מרחב העמודות של A זה מרחב השורות של A,T. אנחנו לא מדרגים עמודות, מדרגים שורות, ולכן נדרג את המשוחלפת. הנה המשוחלפת, נדרג, והנה מה יוצא בסוף. שוב, כרגע לא דירגנו לקנונית, אין צורך. 1, 4, 7, 0, מינוס 3, מינוס 6, וקיבלנו ש... 1, 4, 7, 0, מינוס 3, מינוס 6, יהיו קבוצה פורסת ובלתי תלויה, ולכן מהווה בסיס למרחב העמודות כתת מרחב של R3. וכמובן שהמימד יצא 2. נכון, יצא לנו אותו מימד. מימד מרחב השורות יצא אותו דבר כמו מימד מרחב העמודות. אלו תתי מרחבים, פעם של R3, פעם של R4, אבל מאותו מימד. האם זה במקרה? מה אתם חושבים? אני לא אגלה. בשביל זה נחכה עוד קצת לשיעורים הבאים. טוב, נתונה המטריצה? אוי, אותה מטריצה. מה עכשיו שואלים אותי? עכשיו רוצים למצוא בסיס ומימד למרחב הפתרונות של המערכת A שווה 0. הפעם לא מרחב השורות ולא מרחב העמודות. הפעם A היא מטריצת מקדמים של איזושהי מערכת הומוגנית. h שווה 0. אוסף הפתרונות הוא מרחב וקטורי. מה אנחנו רוצים? בסיס ומימד למרחב הפתרונות. טוב, מה אנחנו עושים עכשיו? בשביל לפתור מערכת משוואות, זוכרים מה עושים? אנחנו מדרגים את השורות. צריך לדרג את המטריצה A. כבר דירגנו בסעיף א', אבל לא לקנונית. בשביל לפתור מערכת משוואות, הרבה יותר קל לדרג לקנונית. אם נדרג לקנוני, נקבל 1, 0, מינוס 1, מינוס 1, 0, 1, 2, 1, וכמובן שורת אפסים. בסך הכל, לקחתי את הדירוג של סעיף א' ודירגתי לקנוני. חייבים? לא, זה פשוט מקל על הפתרון. כי עכשיו אני אוכל לפתור את המשוואות שלי על ידי חילוץ ללא הצבה. אז מה יהיה הפתרון הכללי? אני כבר רואה כאן. תחשבו שכאן יש לי x1, x2, x3, x4. אני אחלץ את x1, כי יש לו איבר מוביל בעמודה, נחלץ אותו, לא צריך להציב בשום מקום, נחלץ את x2, שלא צריך להציב בשום מקום, אז ישירות אני יודעת את התשובה. x1 שווה ל, זה עובר לצד שני, זה עובר לצד שני, x3 ועוד x4. x2 שווה מינוס שני x3 מינוס x4. בואו נכתוב את זה. הנה. x1, הנה x2 שחילצנו x3 ו x 4 כמובן איברים חופשיים שייכים ל-r. זהו, זה איבר כללי במרחב הפתרונות של a x שווה 0. מהו בסיס? כשהוא בסיס, אהה, ניקח את האיבר הכללי ונוציא סקלרים. ומה נקבל? נקבל קבוצה פורסת. מי תהיה הקבוצה הפורסת? <עד> אני מניחה שאתם יכולים להוציא סקלארים ולראות. 1 מינוס 2, 1, 0, הנה, 1 מינוס 2, 1, 0. נוציא את x4, נקבל 1 מינוס 1, 0, 1 מינוס 1, 0, -1, -1, 1. מרחב הפתרונות של המערכת ההורמוגנית הוא תת מרחב של r4, שנפרס על ידי שני הוקטורים האלה. ומה יצא המימד? אז בואו נראה. אז יש לי קבוצה של שני וקטורים שפורסת את מרחב הפתרונות, הקבוצה היא גם בלתי תלויה, כי שני הוקטורים לא פרופורציונליים, ולכן מהווים בסיס, ומכאן שמימד מרחב הפתרונות יצא 2. והנה סעיף ד', מסמנים ב-W את מרחב השורות של A וב-U את מרחב הפתרונות של AX שווה 0, ומה אנחנו רוצים? בסיס ומימד ל-U חיתוך W. נכון, כדולמדא אומר לנו שאנחנו רוצים את החיתוך של א' וג', ב א היה מרחב השורות, תת מרחב של R4, בג' מרחב הפתרונות של x שווה 0, תת מרחב של R4, ומה אנחנו רוצים? את החיתוך, בסיס ומימד החיתוך. בואו נראה איך נעשה את זה. אנחנו רוצים להשתמש במשפט המימדים הראשון. זוכרים מה אומר משפט המימדים הראשון, שהמימד של הסכום זה מימד של U ועוד מימד של W פחות מימד החיתוך. למצוא את החיתוך תמיד הכי קשה. ולכן, מה אנחנו נעשה? אנחנו נחשב קודם את מימד הסכום, הרבה יותר קל. אני אקח את הבסיס שכבר מצאתי ל-U, אני אקח את הבסיס שכבר מצאתי ל-W, יהיה לי קבוצה פורסת לסכום. נדרג את הכל ביחד, ולפחות את המימד כבר יהיה לנו. ואחר כך יישאר לנו רק למצוא את הבסיס. אז בואו נעשה את זה. ניקח את איחוד הבסיסים, ונקבל קבוצה פורסת לסכום. בואו נרשום את הוקטורים בתור שורות של מטריצה, ונדרג. שני אלה היו בסיס למרחב השורות, בסעיף א', שני אלה היו בסיס למרחב הפתרונות של הx שווה 0, בסעיף ג', ואת הכל ביחד אנחנו מדרגים. מה יוצא בסוף? קיבלנו בסוף מטריצה מדרגה 4. זה אומר שמימד הסכום הוא 4. אם כך, מה יוצא מימד החיתוך? בואו נבדוק. מימד החיתוך יצא. המימד של U ושל W היה 2, ולכן מימד הסכום 4, ומקבלים שמימד החיתוך זה המימד של הראשון, ועוד המימד של השני. פחות המימד של הסכום, העברנו אגפים, ולכן מקבלים 2 ועוד 2 פחות 4, שזה 0. אהה, אם כך קיבלנו שהחיתוך הוא מרחב האפס. זוכרים מהו בסיס ומימד למרחב האפס? טוב, בסיס למרחב האפס קבוצה ריקה, למרחב האפס יש קבוצה פורסת, וקטור האפס, ואין בסיס, ולכן הבסיס הוא קבוצה ריקה. והמימד כמובן הוא 0, כי בקבוצה הריקה יש 0 וקטורים. ועכשיו, שימו לב, כל מטריצה שתיקחו מסדר M על N מעל F, ולא משנה מה סדר המטריצה. כמו שראיתם, היא לא צריכה להיות ריבועית, אנחנו עבדנו עם מטריצה 3 על 4. אם תחשבו את U חיתוך W, כאשר U זה מרחב השורות שלהם, סליחה, w מרחב השורות שלי, ו-U מרחב הפתרונות של המערכת ההומוגנית ה-X שווה 0, לכל מטריצה, מרחב השורות, חיתוך מרחב הפתרונות, תמיד תמיד יוצא 0. תמיד. זהו משפט ידוע באלגברה ליניארית, אבל לא נתעכב עליו כאן, הוא לא חלק מהקורס שלנו. מה נעשה כאן? נמשיך לסעיף הבא. שוב נתונה לנו המטריצה. ואנחנו רוצים הפעם למצוא בסיס ומימד, והפעם למרחב הנפרס על ידי המטריצה A. אהה, איך נעשה את זה? אנחנו מסתכלים על V שהוא הספן של A, המרחב הנפרס על ידי A, ספן של A. זה תת מרחב של מי? של מרחב המטריצות 3 על 4, כי A עכשיו, כאישות, כמטריצה בפני עצמה, היא חלק ממרחב וקטורי. לאן היא שייכת? היא שייכת למרחב המטריצות 3 על 4. ושם, בתוך המרחב הזה, אני מגדירה ספן של A, ואני רוצה למצוא בסיס ומימד. בגלל שהקבוצה שמכילה רק את המטריצה A היא הקבוצה הפורסת, ספן של A היא קבוצה פורסת. היא גם בלתי תלויה, זוכרים? כשיש רק איבר אחד, איך יודעים שהוא בלתי תלוי? הוא צריך להיות שונה מ-0. המטריצה A שונה מ-0, ולכן היא בלתי תלויה לינארית, ולכן היא בסיס. כלומר, הקבוצה הזאת פורסת ובלתי תלויה, ולכן בסיס ל-V, למרחב הנפרס על ידי A, ולכן המימד הוא 1. זהו חברים, סיימנו לה ראיתם שבהינתן מטריצה A1, שאלנו חמש שאלות שונות על אותה מטריצה. בכל מקרה, עשינו איזושהי פעולה כדי לתת תשובה, וכל פעם קיבלנו תשובות אחרות. ולכן, כשנותנים לכם מטריצה ושואלים שאלה, תחשבו לרגע באיזה מחמשת הסעיפים אתם נמצאים לפני שאתם עונים. זהו, חברים. מקווה שהנקודה הזו ברורה לכם. תודה רבה להפעם.